שלום, לכתב שלנו דרור בלזדה. ערב שמשדר טוב. אלינו מאיפה? מפה. כן, ערב טוב, דרור. ערב טוב, שמעון. אז כן. בעודנו נערכים לתקיפה איראנית בשטחנו, התקווה הגדולה של ישראל התגשמה. טראמפ ניצח. אז מה הולך לקרות עכשיו במזרח התיכון? הניצחון של טראמפ מחזיר את פרדיגמת הלחץ המקסימלי למזרח התיכון. עם מדיניות לוחמנית ובלתי מתפשרת. מעבר מפשרה להכרעה. טראמפ חוזר לשחק את המשחק הגדול של הלחצים והסנקציות, בעיקר מול איראן. טהרן עשויה למצוא עצמה כעת מתחת לעין אמריקאית בוחנת, כשהיא תנסה לתמרן בין לחץ כלכלי לבין רצון להמשיך ולפתח את תוכנית הגרעין שלה. انتخاب رئیس جمهور ایالات متحده خیلی ربط مشخصی به ما نداره. به هر حال سیاست‌های کلی آمریکا و سیاست‌های کلی نظام جمهوری اسلامی سیاست‌های ثابت. במפרץ, מדינות כמו סעודיה ואיחוד האמירויות צפויות לתמוך במהלכיו של טראמפ, מתוך אינטרס משותף לרסן את ההשפעה האיראנית. הן כבר חוו את היתרונות והחסרונות של מדיניות זו בעבר, ויודעות שטראמפ הוא בן ברית שמוכן ללכת רחוק. כמובן שגם הנורמליזציה עם סעודיה על הפרק. בינתיים המלחמות והסכסוכים הפנימיים נמשכים, מתימן ועד סוריה, עיראק ועד לבנון. כולם צפויים להרגיש את השפעת הנוכחות האמריקאית המחודשת במזרח התיכון. הצדדים בסכסוכים הללו עשויים לחוש כי תמיכתה או התנגדותה של ארצות הברית תטלטל את מאזן הכוחות, מה שהוביל אולי להסלמה אפשרית. We defeated ISIS in record time. But we had no wars. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. האם טראמפ יקדם יותר יציבות באזור או ישפוך עוד שמן על מדורת המתיחות? נראה שיותר מכל, המזרח התיכון ניצב בפני תקופה לא יציבה, שבה כל צד מתבונן בדריכות, טועה לאן נושבת הרוח האמריקאית, והאם השינוי יביא לתועלת או לסיכון גדול יותר. בינתיים, הנה הצצה כיצד האיראנים חגגו את ניצחונו של טראמפ.